בתחילת המפגש להודות להשם יתברך על הזכות שיש לנו להיפגש וללמוד יחד כלים רוחניים לשמירה והגנה. קיבלתי הרבה סיפורים על ניסים גלויים ששלחו לי בזכות התפילות והכוונות שלמדנו. כל מי שעשה מרגיש שמירה חזקה עליונה מהשם ורוגע לכל בני הבית. זה פשוט מדהים. שמעתי כל כך הרבה סיפורי השגחה בכל המצב הביטחוני, ולמרות כל המצב, חסד השם, מי שעושה את הדברים האלה מדי יום, בפרט בזמן האזעקות, רואה ישועות, ברוך השם, רואים ניסים ממש מיד. לכן חשוב להמשיך לעשות את זה כל יום, בכל פעם שעושים את כל מה שלמדנו, תפילת המלאכים, את המרכבה, המגן דוד, דנה בכוח, מגיעים לרבדים גבוהים ושמירה עליונה. היום בעזרת השם נלמד כלים נוספים לשמירה והגנה, אבל לפני כן אני אעשה הקדמה. כל אדם שמרגיש שיש לו פחדים, כל מיני סוגי פחדים, שפחד שיקרה לו משהו, פחד שיעשו לו משהו, שיפגעו בו, פחד שירמו אותו, יגנבו לו, כל מיני פחדים, בפרט שהפחדים האלה מתגברים, מרגיש כל מיני סוגי פחדים, אפילו לא יודע מאיפה זה מגיע לו, ומרגישים הרגשה לא נעימה, משהו שעומד לקרות, מרגישים כל מיני מחשבות שמטרידות, אולי סכנה, בפרט אצל ילדים קטנים, שילדים קטנים בוכים, בפרט באמצע הלילה, בלי סיבה, מפחדים, הרבה פחד, או כשיש חלילה מריבות בבית, כעסים, מתח, בעיות במשפחה שלא נגמרים, לפעמים מרגישים שיש בבית עוד אנשים בלילה, כל מיני תחושות כאלה שאנשים מרגישים אותם, לפעמים מפחדים לספר או לשתף, אבל מרגישים את הדברים האלה. מה שחשוב לדעת שחובה להתייחס לזה. זה סימנים שמשמיים מעוררים את האדם, נותנים רמז לאדם שיש מידת דין, ושיש דין זה מתבטא כאן בעולם הזה בתור פחדים, קושי, עיכוב, מחלה, חלילה הפסד, כל מיני בעיות שנוצרים בעקבות הדינים שיש על האדם. ולכן חכמים לימדו אותנו איך ממתקים את הדין. כל התפילות והכוונות שאנחנו לומדים במפגשים כאן יחד, הם חלק מהכלים החזקים שממתקים את הדין, לפעמים מבטלים את הדין, אבל הכי חשוב זה למתק את הדין, כי יש דין בעולם, אבל הרעיון הוא למתק את הדין, שהדין לא יהיה קשה. איך אפשר לדעת אם מיתקנו את הדין? עצם זה שאחרי התפילות והכוונות שאנחנו לומדים יחד, מרגישים כבר רוגע, שלווה, ביטחון, המתח והפחד יורדים באופן משמעותי, כמו שרוב המשתתפים הרגישו וסיפרו, זה אומר שמיתקו הרבה דינים. זאת אומרת, ההרגשה הזאת של הביטחון היא לא סתם הרגשה, היא הרגשה שמשהו למעלה השתחרר, ולכן חשוב לעשות את הפעולות האלו. ברוך השם, זה מרגש לשמוע שכל מיני דברים שהתעכבו, או בעיות רפואיות, או עיכובים, אפילו אנשים שהיו בחול ובדרך ניסית, ממש דרך נס, זכו להגיע לארץ למעלה מהשכל וההיגיון, זה מראה שהדין התמתק, זה מראה שהדין התבטל בשמיים, ולכן אנחנו צריכים לעבוד גם במישור הרוחני, מלבד כל הזימונים שאנחנו עושים והבקשות שאנחנו מבקשים, הלוואי ויהי רצון, אנחנו אמורים לעשות גם כן פעולות רוחניות, וכל מה שלמדנו ונלמד כאן יחד, בעזרת השם, כולנו נזכה לראות ישועות. היות ואנחנו נמצאים במצב ביטחוני שצריך הרבה שמירה והגנה רוחנית עליונה, ומה שמיוחד כאן במפגש של הזום שיש פה כוח ציבור, ושיש כוח ציבור זה אומר שהשכינה שורה במקום שיש יותר מ10 אנשים. למה בבית הכנסת מחכים למניין? כי ברגע שיש 10 אז השכינה יורדת ושורה על אותם האנשים. כשיש 9 אנשים השכינה עדיין לא יורדת, כשיש 10 ויותר, ככל שיש יותר אנשים אז העוצמה מתחזקת. ולכן חשוב לשתף את הסדנה הזאת כמה שיותר. אני רוצה באמת בהזדמנות הזאת להודות לכל מי ששיתף וצירף לעוד אנשים לקבוצה. ככל שנהיה קבוצה יותר גדולה, אז הכוח ההשפעה יהיה חזק ועוצמתי, וחשוב, אפשר עדיין לשתף, ואתם מרגישים את כוח העוצמה בכל מפגש שלנו יותר חזק ויותר חזק, ולכן ככל שנעשה את זה בצורה קבוצתית עלינו ועל כלל ישראל, יהיה לזה אפקט הרבה יותר חזק ועוצמתי.
היום נלמד כוונה מיוחדת של שמירה והגנה. אני רוצה להתחיל בתפילת המלאכים, ולאחר מכן נלמד את ההגנה המיוחדת הזאת שאני רוצה ללמד אותה, ואני אחר כך אספר גם כן איזה השגחה פרטית, ממש דיוק, שראיתי אותו ממש לפני שעה, והתפעלתי מזה שבורא עולם מכוון אותי ואתכם במדויק ללמוד את הנושא הזה דווקא, כי יש לזה הקשר דווקא השבוע. אז כפי שלמדנו, אני עושה את זה גם לחזרה כללית וגם לאלה שהצטרפו אלינו לראשונה. למדנו על תפילת המלאכים, חשוב שנעשה את זה יחד. כשאנחנו אומרים בשם השם אלוהי ישראל, כשאנחנו אומרים שם אדנות, אנחנו מכוונים למידת התפארת, ואנחנו אומרים בשם השם אלוהי ישראל. מימיני מיכאל, אנחנו לא מזמנים את המלאך מיכאל שירד ויעמוד לצידנו מצד ימין, אנחנו מבקשים את הארת המלאך שתשמור ותגן עלינו. בסוגריים, כשאנחנו הולכים לקברות הצדיקים, אנחנו לא מבקשים שהצדיק יגיע וישמור ויגן עלינו, כי אנחנו לא ראויים, אז אנחנו מבקשים את הארת הצדיק שתלווה אותנו, ובכוח הצדיק למתק את הדין ולבטל את הדין. אנחנו יודעים על הרבה צדיקים גדולים, שבכוחם לבטל הרבה דינים, בפרט ביום ההילולה שלהם. אז כשאנחנו מתפללים ומבקשים מהבורא, אנחנו צריכים גם כן אנשים שיעזרו לנו לעשות את התהליך הזה. ולכן כשאנחנו מבקשים את שמירת המלאכים, אז אנחנו מבקשים את הארת המלאך. מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים בשם השם אלוהי ישראל, מימיני מיכאל. כשאני אומר מימיני מיכאל, אני מדמיין עמוד של אור, יורד מהשמיים עד אליי לכל צד ימין שלי. אני מחכה מספר שניות להרגיש איזה סוג של גל, סוג של חום כזה, משהו שעוטף אותי מצד ימין. שעושים את זה בצורה רגועה, מרגישים את זה מיידית. אפשר לומר שכל הקבוצה שעשתה את זה איתנו בפעם הקודמת הרגישו את זה ממש חזק. וכן זה הדרך כשאני אומר משמאלי גבריאל, מלפני אוריאל, מאחורי רפאל, אנחנו מדמיינים את הארת המלאך, מבקשים את הארת המלאך ומתחברים לאור הרוחני הזה ומדמיינים עמוד של אור שיורד ושומר ומגן עלינו. לפני שאנחנו אומרים ועל ראשי שכינת אל, מספר שניות אנחנו מכוונים שאנחנו כוללים את נשמתנו עם כל כנסת ישראל. עם ישראל הוא נקרא כנסת ישראל. למה? כי יש נוסחה שחכמים לימדו אותנו, כל המתפלל על חברו נענה תחילה, וכל ישראל ערבים זה לזה. כשאנחנו נבקש בקשות תחילה על הכלל, אז ייקחו את התפילה שלנו וישימו אותה ראשונה. למה? כי חכמים לימדו אותנו שמי שמתפלל על חברו, אז התפילה שלו נענית בהתחלה. לכן אנחנו מכבדים על כלל ישראל, ואנחנו מאחלים לכל ישראל ישועות. כל אחד יכול לפרט במחשבה שלו שניים שלושה דברים לישועת הכלל, זיווגים, רפואה, בריאות, גאולה ברחמים. כשאנחנו עושים את הפעולה הזאת, אנחנו מורידים אורות החסדים, אורות של שפע, מהעולם העליון ישר עלינו, וככה זוכים לשמירה והגנה מעולה. אז בואו נעשה את זה יחד, בואו ננשום, ותגידו אחריי, בשם אדוני אלוהי ישראל, מימיני מיכאל, ומשמאלי גבריאל, ומלפניי אוריאל, אוריאל, מאחוריי רפאל, מאחוריי רפאל, לכוון על כנסת ישראל, על כלל ישראל, ועל ראשי שכינת אל. אפשר לדמיין את האותיות של השם יתברך, י' ואות ה' ואות ו' ואות ה', ממש משמיים יורד עלינו ושורה מהראש על כל הגוף שלנו ומקיף ושומר עלינו. אפשר לחוש בתדר האנרגטי משהו חמים ונעים כזה שמקיף ועוטף אותנו, וזה סימן שקיבלנו עכשיו שמירה עליונה, כי התחברנו לתדרים רוחניים גבוהים. מצוין. לאחר שעשינו את הפעולה הזאת, היום נלמד כוונה מיוחדת של שמירה והגנה. כתוב בספרים הקדושים, כשדוד המלך היה יוצא למלחמה, היה לו מגן מזהב.
ועל המגן הזה היו כתובים שמות קודש. זאת אומרת שהמלחמות שעשה דוד המלך, והוא ניצח בכל המלחמות, הוא לא ניצח בצורה טבעית. היה פה הכנה רוחנית גבוהה, התחברות לתדרים של ניסים מעל הטבע, ובכוח הכוונה, בכוח המחשבה ובכוח התפילה, הוא היה יוצא למלחמות נגד אויבינו. וככה עשו גם כן כל חכמי ישראל בכל הדורות, תמיד היו מכוונים. אפילו הכהן הגדול בבית המקדש היה עושה את כל עבודות בית המקדש, את כל הקטרת הקטורת ואת כל מה שהוא היה צריך לעשות כל יום, עם המון כוונות. קודם כל היה מקדים לכך כוונות, ואז היה עושה כל פעולה. אחד הדברים שחסרים לנו היום זה הכוונה. בעזרת השם כשתגיע הגאולה, יבוא משיח, אז אנחנו נלמד שוב איך לעשות את הכוונות האלה בצורה נכונה בשביל להיות בתדרים רוחניים גבוהים. היום אנחנו הכנה לגאולה, היום אנחנו משתדלים כמה שיותר להכין את עצמנו וכמה שיותר לעבוד עם כוח המחשבה, ולכן אנחנו לומדים דברים שהם כבר הכנה לגאולה הפרטית והכללית. אז כשדוד המלך היה יוצא למלחמה, היה לו מגן, ועל המגן הזה היה שמות קודש. אחד השמות הקדושים שהיו לדוד המלך על המגן, זה שם קדוש, שהשם הזה הוא מורכב מהאותיות ט' פ', ט' פ', האות י' והאות ה'. אני אראה לכם את זה עכשיו על המסך. נשלח את זה גם כן בקבוצה, אתם רואים את זה מאחוריי. האותיות ט' פ', ט' פ', והאות י' והאות ה'. שם מאוד קדוש, אנחנו לא אומרים אותו, אנחנו רק מכוונים אותו, והגימטריה של השם הקדוש הזה זה על מגן ועל צבא. זאת אומרת שהשם הזה בכוחו, כשמכוונים אותו נכון, והיום אנחנו נלמד איך לכוון אותו נכון, הוא מגן ושומר על הצבא. ושדוד המלך היה יוצא למלחמות, היה לו את השם הקדוש הזה חקוק על המגן זהב שלו, ובכוח הכוונה של השם הזה ועוד שמות נוספים, הוא היה יוצא ונלחם ומנצח במלחמות. לכן כתוב, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, והשם עמו, שהוא היה מנצח בכל המלחמות. עכשיו, הדבר המעניין, וזו השגחה פרטית, שמאוד התפעלתי מזה היום, שהשם הקדוש הזה הוא מורכב, הוא מקודד, בפסוקים שנמצאים לפניכם, ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה, תכף נאמר את זה ביחד, והפסוקים האלה נמצאים בפרשת השבוע שלנו השבוע, פרשת קורח. בהתחלה לא שמתי לב, אבל כשהתחלתי להכין את החומר, ואני בודק ואני רואה שמשמיים כיוונו שנלמד את הדבר הזה בדיוק השבוע, שהפסוקים האלה נמצאים בפרשת השבוע שלנו, וזה מראה שמשמיים נותנים אישור ללמוד את הדברים האלו, כי ברגע שאדם עושה דבר מדויק, ומשמיים מראים לו גם כן סימן מדויק, זה אומר שמרוצים מהתהליך הזה. אז אנחנו, מה שנעשה, אנחנו בהתחלה נאמר את הפסוקים האלו 3 פעמים, נאמר את הפסוקים האלה, כל מה שבסוגריים אנחנו לא אומרים, אנחנו רק מכוונים, ולאחר מכן אנחנו נכוון את השם הקדוש הזה באותיות מוזהבות, בכוונה בלבד, נכוון את זה בראש. יש את זה בקבוצה. נשלח את זה גם כן בקבוצה, שתוכלו לראות את זה בצורה ברורה. רק שנייה. אז יש לכם את זה גם כן בקבוצה, שלחנו את זה עכשיו, תוכלו לקרוא את זה משם. נאמר את זה 3 פעמים, ונכוון כל פעם את מה שמודגש. תאמרו את זה איתי יחד. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה, וכפר עליהם. כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגף. ויקח אהרון, כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם. ויתן את הקטורת,
ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה, אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. נכוון את השם הקדוש הזה בכוונה בלבד, לא להוציא אותו בפה, לא להגיד אותו בפה. תוכלו לכוון את זה עליכם, תוכלו לכוון את זה על קירות הבית. יש לו שם של הגנה ושמירה. ברגע שמכוונים אותו הוא מושך תדרים של שמירה והגנה עליונה רוחנית. נאמר שוב פעם את הפסוקים. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם, כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם. ויתן את הקטורת ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. תסתכלו היטב על האותיות. נאמר את זה פעם נוספת. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה, וכפר עליהם, כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם. ויתן את הקטורת ויכפר על העם. ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. תסתכלו על האותיות האלה, תוכלו לדמיין אותם מעל כל מפת ארץ ישראל. תוכלו לראות אותם איך שמאירים על כל המפה של ארץ ישראל, וככל שתאירו על האותיות האלה והאור הזה יוצא ומגן, זה יוצר תדרים רוחניים גבוהים מאוד של שמירה והגנה. בשם הקדוש הזה היה מכוון דוד המלך, וחכמי ישראל היו מכוונים בשעת צרה כשהיו רוצים לכוון על שמירה והגנה רוחנית גבוהה, היו מכוונים את האותיות האלה. מצוין. תרגיל הבא שנעשה, דבר שכבר למדנו אותו במפגש הראשון. כזכור שבמפגש הראשון למדנו על המגן דוד. שימו לב שהאותיות שמקודם למדנו עליהן, האות ט', פ', ט', פ', י' ואות ה', שמתי אותה מסביב למגן דוד. המגן דוד עצמו, דיברנו על זה במפגש הראשון, על התדר העוצמתי החזק שיש בו. יש לנו את הפסוק שמע ישראל בכל קוד קוד, לאחר מכן את האותיות א' ל', ואז אנחנו מוסיפים עוצמה רוחנית גבוהה עם האותיות למעלה, מתחיל מלמעלה, ט', פ', לאחר מכן ט' ופ', והאות י' והאות ה', שזה מקיף את כל המגן דוד, וככה אנחנו יוצרים בעצם שמירה והגנה רוחנית גבוהה מאוד, ובעיקר אורות רוחניים על הצבא. למה? כי הגימטריה של המילה הזאת היא גם שמירה והגנה עלינו, זה על מגן ועל צבא, ככה הגימטריה של האותיות האלו, ולכן יש לה עכשיו שמירה חזקה מעולה שבכוחה להגן ולשמור על כלל ישראל. תסתכלו היטב על המגן דוד הזה. אנחנו עכשיו נעשה סוג של מדיטציה קלה. אפשר לחזור על זה? שנייה, לא כל כך הבנתי. אוקיי. על ה-ט' פ', כאילו, אתה רצית את זה, לא הבנתי כל כך. שימו תודה. לב שהאותיות שמקודם ראינו אותן, ט' ופ' וי' וה', הם היו מקודם במצגת הקודמת בשורה אחת, ועכשיו חילקתי אותם. שימו לב, זה מתחיל מלמעלה, מצד ימין ט' ולאחר מכן פ', אחר כך יורדים בצד השמאלי ט' ופ' למטה, והאות י' והאות ה'. בסדר? הבנו איך זה עובד? ככה מחלקים את המילה הזאתי מסביב לכל המגן דוד. יש את זה בקבוצה? יש את זה בקבוצה, תוכלו לראות את זה היטב, מי שלא מצליח לראות את זה דרך המחשב ברור.
שלחנו את זה כעת בקבוצה, תסתכלו על זה היטב, תכף אנחנו נעשה על זה מדיטציה של שמירה והגנה רוחנית גבוהה, בנוסף עם האותיות האלה שעכשיו דיברנו עליהן. מה שאנחנו עושים, נשב בצורה נוחה, שבו בצורה נוחה, משוחררת, תניחו את כפות הידיים על הברכיים. עצמו את העיניים והרימו מעט את גלגל העיניים כלפי מעלה. קחו נשימה עמוקה, החזיקו את האוויר 3 שניות ושחררו. בכל נשיפה שתעשו מעתה ואילך, תראו איך שכל הלחץ, המתח והפחדים של הימים האחרונים עוזבים אתכם. קחו נשימה עמוקה נוספת, החזיקו 3 שניות ושחררו. קחו נשימה נוספת, החזיקו 3 שניות ושחררו. דמיינו שאתם יוצאים מהגוף שלכם ויוצאים מהחדר שאתם נמצאים בו, ותראו את עצמכם מול הים באמצע היום. שמש נעימה, שמיים תכולים, אתם נמצאים שם לבד. תתחילו להתקרב לכיוון הים ותראו איך שאתם נכנסים לתוך המים. אתם עומדים בתוך הים, מקום בטוח. נשמו עמוק. בעוד מספר שניות שאומר לכם, אתם תטבלו בתוך המים, ובזמן שתהיו בתוך המים, דמיינו שיוצא מגופכם כמין צבע שחור שיוצא לתוך המים. זה כל האנרגיות השליליות שלכם שיצאו החוצה, לתוך המים. כעת תכניסו את הראש, ותוכלו לראות כמין צבע שחור, כמו זפת שחורה שיוצא ממכם לתוך המים. זה כל הלחץ, המתח, העומס שנמצא אצלכם. תראו איך שהכל יוצא לתוך המים, וגלי הים שוטפים את כל הלכלוך מסביבכם. הכניסו את הראש שוב, ותראו שוב כמין צבע שחור שיוצא ממכם למים. זה כל הפחדים, כל הטראומות והחרדות, כל הדאגות וכל הרגשות השליליים שנמצאים בתוכנו. תוציאו הכל. תוכלו לחזור על הפעולה הזו שוב ושוב, אם אתם מרגישים שעדיין יש מה להוציא. לנסות להרפות לא בכוח, בדמיון לטבול שוב, להוציא את כל העצבות, כל המרמור, את האכזבות, את כל הכעסים והתסכולים על עצמנו ועל אחרים, כל מי שעולה לנו בדמיון עכשיו. תוציאו את כל האשמה, את הבושה, את כל הבדידות. תוציאו למים את כל הכאבים בגוף,
תוכלו לראות כמין עשן שחור, צבע שחור, כמין לכלוך יוצא ממכם לתוך המים, והגלים שוטפים את כל הלכלוך שמסביבכם. חזרו על הפעולה הזו שוב מספר שניות, עד שתראו שהגלים שטפו הכל, והגוף שלכם נעשה שקוף, נקי וטהור. נשמו עמוק. בזמן שאתם עומדים בים, תסתכלו לשמיים, ותראו איך שמלמעלה, מהשמיים, יורד משולש זוהר, עם הקודקוד כלפי מעלה. יורד עליכם ומקיף אתכם מהראש עד הברכיים. תראו שוב איך שמשולש זוהר נוסף עם הקודקוד כלפי מטה, יורד ומקיף אתכם מהכתפיים עד מתחת כפות הרגליים. כעת תסתכלו לאופק, ותראו בשמיים את שם השם ברוך הוא, האות י', האות ה', האות ו' והאות ה', באותיות לבנות זוהרות, מהירות ומתקרבות עד אליכם. תגדילו אותם במחשבה כמה שיותר. תראו איך שזה ממש מאיר אתכם, את כל המגן דוד שמסביבכם. תנו לזה אור כמה שיותר, תגבירו את עוצמת האור כמו תנור חימום. תאמרו איתי את הפסוק שמע ישראל, שכל מילה נמצאת בקודקוד בנפרד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תכוונו א' למד בכל קודקוד, במילוי. מי שמתקשה לדמיין יוכל לפתוח שנייה את העיניים, להסתכל על העמוד שנמצא במצגת. וכעת תוסיפו את האותיות בחלק העליון מצד ימין של הקודקוד, למעלה בצבע זהב זוהר, את האות ט', מצד שמאל את האות פ', מתחתיה את האות ט', לאחר מכן את האות פ', בצד השני את האות י' ומעליו האות ה'. תראו שהאותיות האלה מקיפים את כל המגן דוד שמסביבכם, ובכוח שם השם יתברך שמאיר עליכם, ובכוח כוונת השם הקדוש, אנו מקבלים שמירה והגנה עלינו ועל כלל ישראל. מצוין. תכוונו את האור הזה עליכם ועל בני המשפחה שלכם. כוונו את האור הזה על כלל ישראל בארץ ובעולם, על כל החיילים וכוחות הביטחון, על כלל ישראל שנמצאים עדיין בחוץ לארץ ולא מצליחים להגיע לארץ. שם השם מאיר את כל גופכם, מטהר את כל הנקודות השחורות שבנשמה, את כל הכתמים השחורים,
כל מה שלא הצלחנו להוציא, כל מה שלא יצא. אנחנו מקבלים טהרה מכל המחשבות והרגשות השליליים שלנו, מכל הפחדים, מכל החרדות והטראומות, מכל מה שלא משרת אותנו, כל הרגשות השליליים שנמצאים בתוכנו, וכל מה שלא שייך אלינו. הכל יוצא לתוך המים. תאמרו אחרי את הפסוק, לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון, חדש בקרבי. מצוין. תנשמו את האורות האלה לתוכנו, תכניסו אותם פנימה לתוך הגוף. מרגע זה ואילך אנו שמורים ומוגנים. נודה לבורא עולם על הזכות לעבור את התהליך הזה. שם השם נכנס לתוכנו והמגן דוד נטמע, תטמיעו אותו בתוך הגוף שלכם. תכניסו את כל האור הזה אליכם. כעת נסתובב ונחזור למקום שבו אנחנו נמצאים. תתחילו להתקרב לכיוון החדר שאתם נמצאים בו. אני סופר עד 5. 1, תכנסו לחדר. 2, תכנסו לגוף בחזרה. 3, תזיזו מעט את הגוף. 4, תעלו חיוך. 5, תוכלו לפקוח את העיניים. מצוין. לנשום עמוק. מי שמרגיש קצת סחרחורת, כאבי ראש, כמה דקות התדרים האלה הסתנכרנו עם הגוף שלנו, ומרגע זה ואילך אנחנו כבר נמצאים בתדר אחר. תדרים של שמירה, הגנה, ריפוי, רוגע, שלווה, וברוך השם מכל התגובות שקיבלנו בימים האחרונים, אפילו על מקומות שנפלו שם רסיסים, ומיד עשו את ההגנה והשמירה עוד לפני שזה נפל, ברוך השם, זכו לשמירה עליונה רוחנית מאוד גבוהה, ובכל בכל הצורות שאנחנו עושים את המגן דוד, בפעם הראשונה למדנו את זה קצת בצורה אחרת, לעשות את זה מול הכותל המערבי, עכשיו עשינו את זה מול הים, כי המקומות האלה הם מקומות עם אנרגיה גבוהה שמטהרת ומנקה. ודיברנו על זה במפגשים הקודמים, שבמקום שנמצאים המחשבות שלנו, שם אנחנו נמצאים, לא איפה שהגוף הפיזי שלנו נמצא. אנחנו צריכים להבין שהמחשבות שלנו זה אחד הדברים החשובים ביותר שיש, שהם משפיעים עלינו במהלך היום, ולכן ככל שנחשוב על מקומות רוחניים או אנרגטיים גבוהים, אנחנו נהיה בתדר גבוה רוחני. וככל שנחשוב על תדרים נמוכים, על תדרים של חלילה דאגה, כעס, מתח, לחץ, דכדוך, עצב, אז מיד אנחנו מקבלים אנרגיה מאוד מאוד נמוכה, ובמקום שמירה והגנה, חלילה אנחנו מביאים עלינו דינים. ולכן, בשביל לסלק את הדינים, לסלק את העיכוב מעלינו, אנחנו עושים פעולות רוחניות כדי שנהיה שמורים ומוגנים, וגם כן כמה שיותר למתק את הדינים מעלינו ועל מעל כלל ישראל. כלי נוסף שנלמד היום, כמובן זה נמצא אצלכם בקבוצה, תוכלו להשתמש עם זה מתי שתרצו, כמה שתרצו. ככל שנעשה את זה יותר, אנחנו נזכה לראות ישועות. כלי נוסף שנלמד היום, ידוע למנצח בנגינות מזמור שיר, למנצח בצורת המנורה. זה דבר ידוע שיש לו סגוליות לומר את הלמנצח בצורת המנורה, ודוד המלך היה יוצא, שהיה יוצא למלחמה, גם כן למנצח, הפרק הזה, פרק תהילים, פרק ס"ז, היה נמצא על המגן שלו. מה הסגולה שיש בדבר הזה? סגולה
לקרוא את הפרק הזה בצורת המנורה, תכף אני אראה את זה גם כן על המצגת ונשלח את זה בקבוצה. זה מועיל מאוד מאוד למחלוקות בבית, חולי או צער, וגם זה נותן שמירה על האדם. כשאהרון הכהן היה מדליק את המנורה בבית המקדש או במשכן, אז הוא היה עושה את זה עם כוונות. הפרק הזה מלא בקידודים של כוונות רוחניות, וכשאומרים אותו בצורה נכונה ומתכוונים לפירוש המילות, תכף אני אסביר איך עושים את זה, אנחנו מושכים עלינו הרבה אור, שמירה, הגנה ושלום בית. ולכן זה דבר שהוא מאוד הכרחי ונחוץ בימים האלו. ומה שצריך לעשות, שימו לב למנצח בצורת המנורה. הפרק שמקודם ראינו אותו הוא מחולק בצורה שונה ממה שהוא היה לפני כן. רובנו מכירים את הצורה הזאת, למנצח בנגינות מזמור שיר, הפסוק הראשון מחולק לפי הקנים, ואז הוא מתחיל מצד שמאל, אלוהים יכוננו וברכנו יאר פניו איתנו סלע, לדעת בארץ דרכך בכל גויים משועתך, וכך כל הפרק עד שהוא מסתיים בצד ימין. יש כאלה עושים אותו הפוך מימין לשמאל ויש כאלה משמאל לימין, גם זה נכון וגם זה נכון. מה שצריך לעשות בזמן שאנחנו אומרים את הפרק הזה, על כל צרה חלילה או על כל בעיה, על כל עיכוב, אנחנו אומרים את הפרק הזה, מה שצריך לעשות זה לראות בעיני רוחנו את הצורה של למנצח, וכשאנחנו אומרים אנחנו מדמיינים כביכול למנצח בצורת המנורה כאילו היא בוערת, כאילו היא מוארת בעוצמה חזקה, ואנחנו מאירים את המנורה על הבעיה שאנחנו רוצים שהיא תשתחרר או תיפטר, על חולי או בבית שאנחנו רוצים שיהיה יותר רוגע ושלווה בבית. אנחנו מדמיינים, אנחנו אומרים ומדמיינים שהיא בוערת באש, כל המנורה בוערת על קירות הבית או על בעיה מסוימת שאנחנו רוצים לכוון עליה. בואו ננסה לעשות את זה יחד, ומה שתחזיקו בכוונה, במחשבה שלכם, שהצורה של המנורה, תסתכלו אותה כשהיא בוערת. זאת אומרת, אנחנו אומרים אותה ודמיינו שהיא מוארת מאוד מאוד בעוצמה חזקה. אז נגיד את זה יחד, וכל פסוק שאנחנו אומרים, תאירו את זה בעיני רוחכם. למנצח בנגינות מזמור שיר. אלוהים יכוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע. תאירו את הקנה הראשון. תשלחו לזה הרבה אור, והאור הזה מאיר עליכם. לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. תאירו את הקנה השני. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. תאירו את הקנה השלישי, תחזיקו את הכל מואר. עכשיו את האמצעי, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים ממישור, ולאומים בארץ תנחם סלע. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל נפסי ארץ. תראו איך כל המנורה מאירה עליכם, כל הקנים שלה, 7 קנים כנגד 7 ימי השבוע, כנגד 7 הספירות התחתונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד יסוד והמלכות באמצע, כנגד האבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. תוכלו לראות את ההערה שלהם, רק לדמיין את זה כמה שיותר. מה שאפשר לעשות זה כל בוקר או בלילה, לא משנה מתי שתרצו, לפני שהולכים לישון, לומר את הפרק הזה, אפשר לדמיין אותו על קירות הבית. פשוט לדמיין במחשבה, אנחנו קוראים את זה מתוך הדף, לדמיין במחשבה איך שהוא נמצא על קירות הבית. אפשר לעשות את זה בכל קיר בנפרד. ואנחנו אומרים את זה עם כוונה, וכשאנחנו אומרים אנחנו כאילו מאירים את האותיות האלה ואת הקנים בדמיון במחשבה. ככל שנאיר את זה יותר ונזרים לזה אור חזק, עוצמתי,
האור הזה יחזור אלינו, וברגע זה התדר בבית מתחיל להשתנות. אותו דבר על עצמנו, אותו דבר על אחרים, אנחנו נוכל לעשות את זה בכל זמן, בכל מצב. בפרט שיש אזעקות, נוכל לדמיין את זה על כל מפת ארץ ישראל, פשוט המנורה עומדת בשמיים ומאירה על כלל ישראל ומגינה ושומרת עלינו. מי שבעזרת השם בקרוב נגיע לכותל המערבי, תוכלו להגיע לכותל, לדמיין את המנורה על הכותל ולומר את הפרק הזה ולראות איך שאור אלוקי יורד מלמעלה ומאיר את האותיות עליכם. נוכל לעשות את זה גם עכשיו. אתם תוכלו לעצום את העיניים. מי שירצה יכול לעצום את העיניים למספר שניות, ואתם תוכלו לדמיין שאתם נמצאים בכותל המערבי. כולנו מכירים איך נראה הכותל. תראו שאתם נמצאים ממש מול אבני הכותל. נאמר שוב את הפרק הזה על אבני הכותל, תראו שהאותיות כתובים על אבני הכותל בצורת למנצח, ותוכלו לראות איך אור רוחני עליון מהשם יתברך יורד על האותיות האלה וזה מאיר עליכם. אז בואו ננסה את זה יחד. נדמיין שאנחנו נמצאים מול הכותל המערבי. תסתכלו על הגודל של אבני הכותל, תסתכלו על הקיר עצמו, מספר שניות לדמיין ממש שאנחנו נמצאים בכותל, כי הפקודה שאנחנו נותנים למוח, הוא מרגיש שאנחנו נמצאים ממש שם. תאמרו איתי יחד, בצורת המנורה, למנצח, בנגינות, מזמור, שיר. תראו את כל השורה הראשונה, כל הקנים למעלה מאירים עליכם. אלוהים יכוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע. לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור, ולאומים בארץ תנחם סלע. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו. יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ. תראו איך שאור השם יתברך מאיר על אבני הכותל, שם נמצאים האותיות האלו, וצורת המנורה מאירה עלינו. נוכל לשלוח את זה לכל אלה שנמצאים בחו"ל, כל אלה שממתינים להגיע לארץ, על כל המטוסים שיצאו מהארץ לשליחות קודש, להכניע את אויבינו תחתנו, ותוכלו להדביק במחשבה את הלמנצח הזה על המטוסים שלהם, למרות שאתם לא יודעים איך שזה נראה, אבל בדמיון זה עובד. כולכם עכשיו מרגישים תדר גבוה, כל מי שעושה את זה איתנו יחד. עצם ההרגשה הגבוהה הזאת שמרגישים עכשיו זה מראה שאנחנו בתדר מרומם, תדר כבר גבוה יותר. התחושה המרוממת הזאת זה תחושה של תדר כבר יותר גבוה. נוכל לקחת את התדר הזה ופשוט לשלוח את התדרים האלה לכלל ישראל, לכל מי שנרצה. הוא מסוגל לכל הישועות. גם בתפילה, אנחנו אומרים את זה כל יום בבוקר ובתפילת מנחה, אנחנו נוכל לעשות את אותו תהליך, לומר את תפילת למנצח, שהמנורה מאירה עלינו, אנחנו נוכל לכוון את זה על מערכות איברים, נוכל לכוון את זה על הבית שלנו, מבפנים, מבחוץ, נוכל לכוון את זה על העסק, על כל מה שנרצה. עצם הכוונה כבר מפעילה תדר רוחני גבוה, וככל שנעשה את זה מספר פעמים, אנחנו מתארים את עצמנו ואת הבית שאנחנו נמצאים בו. אפשר להגיד את זה כל יום, 7 פעמים, במשך 20 יום, בשביל לחזק ולנקות את התדרים שנמצאים אצלנו בבית. כידוע שאחד הדברים שמתארים את הבית, מי שעשה זה מצוין ותמיד טוב לתחזק, כי תדר רוחני או תדרים רוחניים גבוהים, הם צריכים תחזוקה תמידית. אז מי שעשה חנוכת בית, זה בדיוק הרעיון שאיך לרומם את התדר בבית, איך לנקות, איך לטהר, איך להכניס לבית תדר של שמירה והגנה. המזוזה שנמצאת בפתח זה אור רוחני גבוה מאוד, שהוא שומר ומגן על הבית מבחוץ. אותו דבר, הפעולות שאנחנו עושים כאן, הלימוד שאנחנו לומדים כאן, זה לימוד שמסוגל להחזיק את התדר הרוחני, לנקות קודם כל, כי לפעמים שיש בבית חלילה מריבות, צעקות או רגשות שליליים במינון גבוה,
אז זה משרה מאיתנו על יושבי הבית, זה כבר משפיע על אחרים. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים בהרגשה שלילית באופן כמעט תמידי, או במתחים, או בלחצים, או במריבות, או עקב המצב הכללי, הביטחוני, אז מה שמתחיל למלות את החלל של הבית, זה התדרים האלה השליליים. מה אנחנו עושים? זה כמו שאחרי שאנחנו מנקים את הבית, מרגישים ממש נעים בבית. למה? כי עשינו פעולה של ניקיון גשמית. מנקים, שופכים מים, מנקים, שמים חומרים, מנקים את הבית. אותו דבר גם ברמה הרוחנית, אנחנו עושים את זה כמובן בצניעות, בצורה מכובדת, אנחנו נוכל לנקות את הבית ברמה האנרגטית ולרומם את התדר בבית, להכניס אווירה חיובית, להוציא את האווירה השלילית ולהכניס אווירה חיובית. על ידי התפילות האלה, על ידי הכוונות של המגן דוד, של הענה בכוח, על המנצח, השם הקדוש שלמדנו היום, כל הפעולות האלה הם יוצרים אווירה, קודם כל תדרים גבוהים ואווירה רוחנית מאוד גבוהה שיכולה לשפר את המצב רוח, את הרגשות שלנו, את כל מה שנרצה ומה שנכוון, ככל שנעשה את זה יותר, נוכל למשוך יותר אורות של חסדים גבוהים מהבורא יתברך. דבר נוסף בימים האלה, הרבה ששואלים מה אפשר עוד להגיד, איזה תפילות, יש כל כך הרבה דברים שחכמים לימדו אותנו, כי בימים האלה צריך הרבה מיתוק הדינים. לכן חכמים אומרים, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אנחנו פה עוסקים בעיקר ברובד של התפילה. יש את הפרק שנקרא יושב בסתר עליון. כולם מכירים בתהילים, פרק צדיק א', הפרק הזה מקודד בהרבה תדרים רוחניים גבוהים, בהרבה שמות קודש, שבכוחו לגרש את המזיקים. מזיקים הם רוחניים והם נוצרים לפעמים מרגשות שליליים או מדיבורים שליליים, ואנחנו לפעמים יוצרים בפה שלנו את התדרים השליליים האלו, ובכוח התפילות, בכוח הכוונות ובכוח הפרק תהילים המיוחד הזה, שחיבר אותו משה רבנו, אז אנחנו מנקים ומתארים את הבית. אז יושב בסתר עליון, אני מניח שכולם מכירים את הפרק הזה, לכן לא הבאתי אותו כאן, מי שרוצה נמצא בתהילים פרק צדיק א', הפרק הזה שאומרים אותו לאט ובכוונה. כשאני אומר לאט בכוונה, לא צריך בעיקר לכוון את פירוש המילות, שזה חשוב לכוון את פירוש המילות, אבל לא לכל אחד יש את הספר שמבאר את פירוש המילות. הכוונה שצריך לעשות זה פשוט לדמיין את האותיות האלה מאירים עלינו, או מאירים על הבית. זה הכוונה שצריך לתת. אז אם אנחנו נעשה גם את פירוש המילות וגם נכוון אותם שהם מאירים עלינו ועל יושבי הבית, אז כמובן שזה יהיה יותר עוצמתי. אבל מי שאין לו את הפירוש המילות, עצם זה שהוא אומר מילה במילה, והוא מכוון שכל האורות שטמונים ונמצאים בתוך הפרק הזה, שהוא מיוחד לשמירה והגנה ולהבריח את כל המזיקים, את כל הפחדים, את כל הדברים שאנשים עוברים היום גם בגוף וגם בנפש, אז מפעם לפעם כבר עולים לתדר הרבה יותר מרומם, תדר גבוה, ומרגישים כבר הקלה, הרבה יותר רוגע וביטחון. ברגע שמרגישים הקלה משמעותית, זה אומר שהתדרים האלה עובדים לטובתנו. ברגע שאנחנו מכוונים, אנחנו מפעילים את התדרים האלו. ולכן ככל שנעשה את זה, בפרט שיש איזה משהו שמלחיץ מאוד, כמו שאומרים אזעקה וככה נבהלים, יהיה רצון שכבר לא יהיה, אז אנחנו יכולים להיכנס לחדר ממ"ד ופשוט להתחיל לומר את כל מה שתרגלנו, כל מה שלמדנו, אם זה ענה בכוח, יושב בסתר, למנצח, עלינו ועל כלל ישראל. ואני רוצה לומר לכם שזה עובד וכוח הציבור הוא חזק. כל מה שעשינו כאן הוא להגנת ולהצלחת כלל ישראל, כי ככל שנעשה את הפעולה הזאת יחד, אנחנו נוכל לשלוח הרבה תדרים של שמירה והגנה, גם אם הגוף שלנו נמצא במקום אחר, או אנחנו עושים את זה לבד. אבל היום, שאנחנו עושים את זה בכוח הציבור, אנחנו שולחים הרבה תדרים לכלל ישראל, ויש לו כוח עוצמתי חזק. טוב, לקראת סיום, מישהי רוצה לשתף איזה נס אישי, או משהו אישי שהיה, לפני שנמשיך לעוד משהו אחד לקראת סיום. מרים, מירי, רוצה לשתף משהו? אני? כן, בבקשה.
אני אשמח לשתף שמכוח התפילות, אני מאמינה בזה בכל אופן, שאני הצלחתי להחזיר את הבת שלי הביתה אחרי שבוע שהיא הייתה תקועה בחו"ל. יש לי עדיין חברות שנמצאות שם ולא מצליחות, לא מצליחות למצוא טיסה וכיוון בכלל. אז קודם כל תודה על השיעורים האלה, על הזמן הזה שאתה מקדיש לנו. אני לא לוקחת את זה כמובן מאליו, אני השתתפתי גם בסדנה הפרונטלית ונהניתי. אה, תודה. ותודה על הכיוונים, על ההכוונות. אוקיי, אז מה עשית לבת שנמצאת בחו"ל? מה הפעולות שעשית? קודם כל, גם, זה היה בכ"ג בסיוון, אה, שהתחלתי עם הדלקת נרות של אסתר המלכה ומרדכי. מהמם. אחר כך, מאוחר יותר הדלקתי את התשע נרות, וגם עשיתי את ההגנה של מגן דוד, אוקיי, והתפללתי פרקי תהילים, כמה פרקים מדהים. של שמירה והגנה, והצלחה. יפה מאוד. מדהים, כיף לשמוע. אמ, משהו קטן לסיום, תודה רבה על השיתוף. משהו קטן לסיום. יש לנו את פרק אשת חיל. פרק אשת חיל שכולם מכירים אותו מערב שבת לפני הקידוש. זה נשמע שיר שחיברו אותו לכבוד הנשים, וזה נכון. אבל היות והוא מורכב מכ"ב אותיות התורה, אז יש לו כוח מאוד מאוד חזק לפתוח את כל צינורות השפע. לכן בערב שבת אנחנו אומרים אותו, ובעזרת השם במפגש הבא אני קצת ארחיב, אבל עד המפגש הבא אני רוצה כבר לתת מושגים. אנחנו לא סתם בערב שבת אומרים גם אותו, גם את האשת חיל, וגם את הפרק של מזמור לדוד השם רואי לא יחסר. יש להם עוצמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, ובפרט שאומרים את זה בערב שבת, אבל לא רק בערב שבת, אפשר להשתמש בזה בכל ימי השבוע. והיות והבורא ברא את הבריאה מלב נתיבות חוכמה, שזה 10 הספירות וכ"ב אותיות, אז כל פרק בתנ"ך שיש שם את כל כ"ב האותיות, עצם האמירה שלהם, ואנחנו מתחברים ל-22 אותיות האלו, לפי האלף בית, עצם זה שאנחנו אומרים ומכוונים לאותיות של האלף בית, אנחנו כבר פותחים צינורות של שפע. אז יש את זה באשת חיל ממצא, יש עוד מספר פרקים שאני אדבר עליהם בעזרת השם במפגש הבא, שהפרקים האלו הם יוצרים תדרים של שפע רוחני גבוה, כי הכל זורם דרך האותיות. וכשאנחנו משתמשים בפרק מהתנ"ך שהוא בנוי מה-22 אותיות, אז אנחנו מושכים עלינו הרבה אורות של חסדים רוחניים עליונים. כמובן, כשאני אומר לומר את זה בכוונה, לכוון כל אות ואות, ואנחנו נלמד איך לכוון שכל האותיות עוברים דרך כל האותיות. זאת אומרת שאנחנו מכוונים על אותיות, אנחנו בעצם כאילו מפעילים מתג חשמלי רוחני, שמתחילים להזרים דרך האותיות האלה את השפע שהבורא מעביר דרך האותיות את השפע לעולם. וככל שאנחנו נשתמש בפרקים האלו ובנוסחאות האלה שחכמים לימדו אותנו, אנחנו נוכל גם לפתוח הרבה דברים שהם חסומים, למתק הרבה דינים, לזרז תהליכים, ונוכל לראות ניסים וישועות גם גם ברובד האישי, גם בפן האישי וגם בכללי לכלל ישראל. ולכן אני אומר, תמיד חשוב לחשוב גם על הכלל. למה? כי חכמים לימדו אותנו את הכלל שכל המתפלל על חברו נענה תחילה. מדליקים נרות לצדיקים או שעושים כל מיני פעולות רוחניות, קודם כל לבקש על האחרים, או על מישהו אחר שאנחנו מכירים, או על כלל ישראל. ברגע שאנחנו מקדימים את הבקשות לכלל ישראל לפני התפילה שלנו, אז חכמים לימדו אותנו שהבקשה שלנו נענית תחילה. והיום אנחנו זקוקים להרבה תפילות, רואים את זה בשטח, רואים את הישועות, רואים את ההצלחות של כלל ישראל, אפילו ראשי המדינה בהלם, אפילו העולם כולו בהלם, ואנחנו מבינים שיש פה רבדים רוחניים, יש פה עוצמה רוחנית חזקה של העם, וככל שנגביר ונעצים אותה, אז אנחנו נראה בעזרת השם הרבה ישועות לנו ולכלל, לכלל ישראל, וכמובן נתפלל על גאולה ברחמים. בעזרת השם תהיו איתנו בקבוצה, אנחנו נפרסם את המועד לשיעור הבא, אני מעריך שבעזרת השם נעשה את זה אחת לשבוע, יש הרבה חומר, יש הרבה או פרקים או פסוקים שבכוחם להביא שמירה, הגנה, ריפוי,
להשתמש, אנחנו כבר משתמשים איתם, אבל כשאנחנו מכוונים, אנחנו מפעילים את הקוד הרוחני ומורידים את השפע עלינו. ולכן השבוע כבר בערב שבת, שנאמר את האשת חיל, גם נשים יכולות להגיד את הפרק הזה, לכוון ל-22 צינורות השפע, שברגעים אלו נפתחים בערב שבת. אפשר לומר אותם גם כן במהלך השבוע, עצם האמירה שלהם זה כבר מפעיל את כל 22 צינורות השפע עלינו ועל כלל ישראל. אז זה דוגמה אחת לכל הדוגמאות שלמדנו עד עכשיו, האנה בכוח והמגן דוד, ויש עוד בעזרת השם במפגשים הבאים נלמד על דברים נוספים, איך שנדע להפעיל אותם ולומר אותם עם כוונה נכונה ולמשוך את התדר הרוחני הגבוה שהם יוצרים ומפעילים, וככה למשוך עלינו ישועה ורחמים. שיהיה לכולם לילה טוב ובשורות טובות, נשמע מתבשר כולנו בשורות טובות, שהשבוע הוא חודש תמוז, ראש חודש, שיהיה לכולם חודש טוב ומבורך. שאלה לקראת הסוף, מישהו רוצה לשאול איזה שאלה? כן, כבוד הרב, כן, בבקשה. אתה שומע אותנו? כן, שומעים? ינאי, דוד שלי רוצה לספר נס אישי שקרה לו. בבקשה. בוא, נעים. אני רוצה לספר שמתי שהיה התראה, בסוף מה היה התראה, עשיתי תאנים בלב. מצוין. ברוך השם, ביטלת הרבה דינים מעל ישראל. בקרוב אני עובד על תוכנית של לעשות את כל מה שאנחנו לומדים עד כמה שיהיה ניתן, מדיטציות בעיקר לילדים. אני שומע על הרבה ילדים שעושים את הדברים האלה, וברוך השם זה כבר נכנס לשגרה, וזה מאוד מאוד מרגיע. הרבה פעמים אנחנו מחפשים איזה משהו שירגיע אותם, אבל הכלים האלה עובדים, בפרט המגן דוד או תפילת המלאכים על הילדים, מאוד משפיע עליהם לטובה, וזה מרגיע מיד. אז בעזרת השם אני אשלח את זה גם בקבוצה, וכמה שיותר לשתף את כלל ישראל, ונזכה בעזרת השם לישועות וגאולה ברחמים. אז תהיו איתנו בוואטסאפ הקבוצתי. הרב, כן, רק שנייה, תהיו איתנו בקשר בוואטסאפ רגע. הקבוצתי, לעקוב אחרי הוואטסאפ, אנחנו שולחים שם הודעות חשובות, וככה תוכלו להיות שותפים לכל הפעילות הנרחבת. כן, בבקשה. אני רוצה גם כן להודות לרב על כל השיעורים האלה, זה כל כך בזמן, מדברת תמי. אמא שלי ואחותי, דיברתי עם הרב, אמא שלי ואחותי היו בחול, באוזבקיסטן, ואתמול הם הגיעו דרך מצרים, ונורא חששנו ודאגנו איך תהיה הטיסה ואיך יהיה השהות שלהם במצרים, וברוך השם הרב, עם מה שכתבת כאן, וגם עשינו כאן כוונות עם השמירה וההגנה עם מגן דוד, פשוט הם אמרו, הם הגיעו לכאן והם אמרו שהם ירגישו את ההגנה והשמירה שהייתה להם, פשוט הכל עבר חלק והם הגיעו לארץ ממש בנחת, בשמחה, ברוך השם, ניסי ניסים. משתבח שמו. תודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, רק להודות. תודה על השיתוף. רבותיי, לשתף כמה שיותר, אפשר בקבוצה, אפשר ביניכם, זה מחזק מאוד, זה מדרבן מאוד, זה מביא הרבה גאולה וישועה לעולם, אז כמה שיותר לשתף. השם ישמור אותך מכל רע, מכל צרה, בן תולד יוסף, בן תולד עלייה. לכולם לילה טוב, שלום תודה, שלום. יישר כוח. כל טוב. תודה.